שקט עכשיו. חברים, שקט מוחלט. בבקשה לכבד את המשפחה. תודה רבה. יאללה, שקט כבר. צהריים טובים. רגע. עד שלא יהיה שקט, אי אפשר להחליט את מה שאומרים. אתם תשמעו. יהיו בשקט. תקשיבו, לא רואים אותם, נו. עוד טיפה, חברים, בבקשה, שקט, תודה רבה, אנחנו מתחילים, חברים, הוא נושא את ההצהרה פעם אחת, וזהו, אז בבקשה להיות בשקט. להיות בשקט, אנחנו מתחילים עכשיו, תודה רבה. צהריים טובים לכולם. תוריד את זה, לא יראו את האמא. צהריים טובים לכולם.